העובדה שהם יושבים על כיסאות גלגלים לא עצרה את 22 הגברים והנשים הללו מלרקוד בלהקה, ואף לצד בני זוג שעומדים. טניה קורח פגשה אותם במלות חצי יובל לפעילותה של להקת המחול הורה של אילן חיפה. הם אוהבים לרקוד, והעובדה שהם לא יכולים להשתמש ברגליים לא ממש משנה להם. להקת הריקודים הורה של אילן חיפה חוגגת 25 שנות ריקוד. אני תמיד חלמתי לרקוד, ולא חשבתי שאני אזכה ואני אוכל. רויטל, שבן זוגה לריקוד יורם הוא גם בן זוגה לחיים, לקטה במחלת הפוליו בגיל שנה, מאז היא על כיסא גלגלים, אבל זה לא מה שיעצור אותה. אני דוקטור לביולוגיה במקצועי, אני כיום חברת מועצת העיר קריית ביאליק ומנהלת נגישות ישראל צפון. ואני אמא לשני ילדים. יש אפילו דור המשך, כמו איציק ובנו אורן, שהתחיל לרקוד בלהקה, ומאז פיתח קריירה עצמאית בתחום. אני הייתי בא למועדון, והוא גם כן בתור ילד היה בא לבריכה, ולאט לאט הוא בא ורקד עם הגברת רבקה. הריקודים הראשונים שרקדתי בחיים זה כאן. היום אני מורה למחול, ויש לי תואר בהוראת המחול. הריקוד נועד לרקדנים, אבל לא רק. לראות שאחרים גם נהנים, אז זה גם עושה לי טוב. אנחנו עושים את זה למען מטרה מאוד חשובה. הנושא של שיווק, רעיון, קבלת השונה ושילוב האדם עם המוגבלות בחברה. ואם תשאלו מה החלום שלהם, מתברר שהחלומות של אנשים על כיסאות גלגלים לא שונים משלכם. החלום הכי גדול שלי הוא מאוד בנאלי. הוא לא בתחום הזה, לראות את הילדים נשואים ומאושרים ומצליחים בחיים.